גייז, מה קורה? אז היום אני עושה לכם סרטון back to school בחזרה לבית ספר, ואיזה מזל שאין לי ילדים שבאמת הולכים לבית ספר עדיין. ליה בת 5 עולה לגן חובה, אריה בת 3 מתחילה גן עירייה, גן טרום חובה, ועמנואל בפעם הראשונה הולך להתחיל גן. החלטתי שעם עמנואל אני לא מכניסה אותו עכשיו, אני אכניס אותו אחרי החגים, כי אין לי למה למהר, גם ככה בייבי בקשי מספר 4 עוד לא יהיה כאן, או תהיה כאן. מה שזה אומר לגבינו, לגבי ההורים שיש להם ילדים אך ורק בגנים ועוד לא בבית ספר של ממש, זה שלא כל כך צריך לקנות הרבה. גם גדים הייתי אומרת שזו תקופה טובה להתחדש, אבל לא התקופה האופטימלית. בקנדה, back to school, או כאילו ברוב העולם, באירופה, בניו יורק, כאילו ברוב העולם שאנחנו שומעים על back to school ורואים סרטונים כאלה, אז התקופה הזאת של ספטמבר-אוקטובר זה כבר מתחיל להיות ממש ממש קריר. בקנדה אוקטובר זה כבר קר ממש. אז התקופה הזאת בין סוף אוגוסט לתחילת ספטמבר זה באמת גם תקופת מעבר בין העונות, ואז צריך גם להחליף את כל הלבוש. כאן בארץ, ספטמבר-אוקטובר זה עדיין חם, זה עדיין קיץ, אז אני לא רואה סיבה להתחיל לקנות הכל מחדש עכשיו, וגם האמת שכשהלכתי לחנויות, ראיתי שעדיין בחנויות אין יותר מדי חורף, האמת, לקנות, זה עדיין כאילו בגדי קיץ, אז אין לי מה לקנות להם עכשיו בגדי קיץ, ככה מרגיש לי, אבל פריטים שיכולים להיות טובים כזה לעונות מעבר, אז זה מה שהתמקדתי עכשיו. אז שתי שקיות ענקיות. בגדי ילדים זה כזה דבר חמוד. אז נתחיל עם ליה, והאמת שליה כבר בגיל שאני חייבת להביא אותה איתי לקנות לבגדים, כי אם אני קונה אותם לבד ואני באה הביתה, הרבה פעמים היא לא אוהבת אותם, או היא אומרת שהיא אוהבת אותם, ואז בפועל היא לא לובשת אותם. אז כשאני מביאה אותה איתי לחנות, ככל שזה יכול להיות מעצבן, וכן לפעמים זה מעצבן, אבל זה כאילו גורם לה למחויבות באמת ללבוש את הבגדים. אני שאלתי אותה אולי 6 פעמים בחנות. Are you sure? Are you sure? את אוהבת את זה? את תלבשי את זה? את לא תגידי לי אני לא אוהבת את זה? כן, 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 אם אני אוהבת, אני אוהבת, אני אוהבת. אז סמלה פשוטה, יחסית, מאוד מאוד שיקית, אני הייתי שמחה אפילו ללבוש אותה בעצמי, עם חגורה ככה על ה מותן, מאוד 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 יפה. אני חושבת שזה פריט שבהחלט עכשיו מתאים גם כשחם בחוץ, כי זה שרוול קצר, אבל הבד קצת עבה, ולכן עם גרביון או טייץ מתחת וז'קט, זה לגמרי פריט מעבר. אנחנו כבר התאמנו לה בחנות ז'קט שילך עם השמלה הזו, וכמובן גם ילך עם עוד מלא דברים. ז'קט ג'ינס שחור, שהוא כזה קצר ויושב ככה קצר על המותן. ז'קטים של ג'ינס בארץ זה ממש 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 שימושי, כי יש לנו המון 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 ימים קרירים, אבל לא ממש ממש קרים. אז ז'קט ג'ינס זה תמיד טוב, והיא באמת יש לה ז'קט ג'ינס כחול שהיא מאוד אוהבת, ועכשיו יש לה גם שחור. האמת שגם לאריה אני ממש לא צריכה לקנות הרבה, כי גם את כל הבגדים הישנים שלי, בוא נגיד את האמת, זה הכל עובר לאריה. אז אריה בגדול מקבלת מלתחה חדשה, אוטוטו, מבחינת זה שכל הדברים של ליה עוברים אליה, אבל בכל זאת היינו ביחד בחנות ולא רציתי לגרום לה להרגיש שהיא מקופחת או משהו כזה, אז גם לה לקחנו את אותה שמלה שלקחנו לליה בשחור, רק שאריה רצתה את זה במשובץ. יש הרבה הורים שהם נגד להלביש את הילדים עם שמלות ובגדים כאילו קצת יותר חגיגיים לגן. אני בדעה האישית שלי לא כל כך מתחברת לשלוח את הילדים רק עם טרנינגים כל היום לגן. אני חושבת שלתת להם תחושה של שמשקיעים בהם ושחיבור כזה לאופנה, אני חושבת שזה כאילו חשוב גם מגיל הילדות. כמובן שאני לא אסחף ואני לא אקנה להם בגדים שהם לא נוחים, זאת אומרת זה נוח, שמלה כזו זה עדיין נוח לגן, ואם היא תלבש את זה באמת בגן ואני יודעת שהם יוצאים החוצה ואם יש שם חול, אני מאוד מקווה שאין ארגז חול או משהו כזה בגן של אריה, אני פשוט עוד לא יודעת, אז אני אשים לה תמיד כזה מכנס קצר מתחת או משהו כזה, כמובן לשמור על היגיינה, במיוחד שזה מדובר בבנות. אני חושבת שמאז שיש לנו
בגדים יפים לילדים שהם לא כל כך יקרים, זאת אומרת זה לא שאני עכשיו אני אומרת תקנו גוצ'י ודיור לילדים שלכם, לא, אבל נגיד סתם הסמלה הזו עלתה 139 שקלים מקסטרו וזה כאילו אוטפיט שלם, ואני יכולה גם אם עכשיו נשים כוכבית אני יכולה להגיד לכם שבחרת הבגדים של קסטרו, הקסטרו קידס, אני חושבת שזה המותג האהוב עליי מבחינת בגדי ילדים, כי גם הם סופר סופר אופנתיים וגם האיכות ממש ממש טובה. כבר יש, יצא לי אין ספור פעמים לקנות דברים בהרבה יותר יקר, ואחרי 2-3 כביסות זה כבר מאבד צורה. ואת הסמלה הבאה, גם מבחינתי לגמרי משהו שיכול להיות מעבר, אז כרגע מאוד מתאים לקיץ, זה דק, זו סמלה שהשרוול כאן מקופל, מאוד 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 חמוד, אני חושבת שגם ניקח את זה איתנו כנראה לחופשה בחול, כי זה כזה הכי משדר לי חול, לא יודעת למה חופשה, 129 שקלים, וגם זה יכול להיות אחלה פריט עם גרביון לבן ואיזשהו מגפון חמוד וז'קט ג'ינס מעל, בעיניי לגמרי יכול למשוך אפילו כל החורף. לגבי אמנואל, אז אמנואלי חמודי, קניתי לו מכנס קצר אחד כי הוא צריך, אז הייתי צריכה להתחדש, ותראו איזה אוטפיט היסטרי הפולו הזה, אומייגד, זה כזה חמוד, והמכנס הקצר הזה, אומייגד, זה כזה חמוד, כאילו קראת שהוא ילך לגן, לא, אני לא יכולה, אני מתה, אני לא יכולה. ובבק טו סקול שופינג שלי, כבר רציתי למצוא פריט שהוא יוכל ללבוש בארוחת חג, אז אני מאוד מאוד אהבתי את האוטפיט הזה, שזה פשוט מכנס חקי כזה. עכשיו אמנואל ענק, ענק, הוא בן שנה והוא לובש 2-3, באמת, זה מה שקניתי לו. אז מכנס חקי כזה יפה, ופולו לבן, מכופתר, סופר סופר חמוד, אני חושבת שגם לגן, נגיד זה אולי קצת פחות לגן כי זה בטוח יתלכלך, אבל זה לגמרי אפשר לגן ולארוחות חג ולבימי שישי וסתם כזה אוטפיט חמוד לאמנואל. עכשיו מה שחדש בקסטרו ולא ידעתי זה שעכשיו הם התחילו למכור נעלי ונס, ונעליים זה משהו שאני מוצאת, אני קונה לילדים שלי, זה לא פעם בעונה, זה כאילו כל חודש. הרגליים שלהם גדלים, גדלות, הרגליים שלהם גדלות כל כך מהר. נעליים זה מסוג הדברים שהם, they destroy them, כאילו הם פשוט הורגים את הנעליים שלהם. אז אני כל הזמן מרגישה שאני צריכה לקנות להם נעליים. אז הפעם גם קניתי להם נעל במידה אחת אפילו גדולה יותר ממה שהם עכשיו, כדי שזה באמת יהיה טוב גם בחורף. ומצאתי לבנות את אותם נעליים, שזה קצת מבלבל, אבל פשוט אהבנו אותם כל כך שהחלטנו שלוקחים את אותו דבר גם לליה וגם לאריה. ואנס, מה שאהבתי בהם זה קודם כל שיש להם בפנים, אני לא אקרא לזה פליז, אבל כמו בד, לא יודעת אם זה צמר, אני לא כל כך יודעת מה זה, אבל בד כזה מחמם, אז גם בחורף זה יחמם טיפת הרגל. אני אוהבת שזה גבוה וזה מחזיק את הקרסול, גם מחמם את הרגל בחורף וגם מחזיק באמת את הרגל בתמיכה טובה. זה כמובן גם חמוד עם הסרוך והוונס והכל, אבל הילדים שלי שהם עדיין קטנים, הם לא יודעים לקשור לבד סרוכים, אולי לי השנה נלמד אותה, אבל עדיין אני רוצה שבבוקר אנחנו נתקתק עניינים מהר, וזה מה שהכי אהבתי בנעל הזו. תראו, יש כאן ריץ' ראץ', פשוט נשאיר את זה כל הזמן קשור, הבנות יכולות לבוא, לפתוח לבד את הריץ' ראץ', לשים את הנעל, לסגור לבד את הריץ' ראץ', ובום, הן מוכנות, ואני לא צריכה כל היום לשים להם את הנעליים. אני תמיד מחפשת לילדים שלי נעליים עם או סקוטשים או ריץ' ראץ'ים, כי סרוכים זה פשוט סיוט. חשבתי שכבר על הדרך אני אראה לכם גם את התיקים שלהם, אז ליה, אני שיתפתי את זה בבלוג, אז זה התיק המדובר המפורסם שליה קיבלה במתנה ליום הולדת שלה במאי, והיא לא אהבה את התיק, אז אני, ואריה כן, אז אני כבר הבטחתי לאריה שהיא יכולה לקחת את התיק, וכמובן שכשליה קלטה את זה היא לא אהבה את הרעיון בכלל, והיא אמרה אבל זה התיק שלי. אז שאלתי אותה, ליה, את רוצה את התיק הזה לגן? אז היא אמרה שכן. עכשיו זה אחלה תיק, הוא גדול, הוא שימושי, הוא מעולה. אמרתי סבבה, אז איך אפשר לפתור את הבעיה? קודם כל הלכתי לחנות, זה מאקססורייז, הלכתי לחנות למצוא עוד אחד, לא הצלחתי למצוא עוד תיק בדיוק אותו דבר. באמת שעדיף, כי זה קצת מעצבן שלשני ילדים יש אותם תיקים, כי זה אפשר ממש בקלות להתבלבל.
אז שאלתי את אריה, אריה, מה את רוצה? ואריה אמרה לי, אני רוצה תיק של מיני מאוס. אז הלכתי לחנות ומצאתי תיק הכי מיני מאוס שיש. אם תשאלו אותי את הדעה שלי, אני לא אוהבת תיקים כאלה שהם נורא נורא כזה דמות, זה ממותג כזה, זה כזה קצת מצועצה, מקושקש, אני אוהבת דברים שהם קצת יותר סולידיים, אבל כאילו גם את האחורה קצת פחות אהבתי עם הבד המבריק הזה, בעיניי התיק לא כזה יפה, אבל היי, היא בת 3 וזה לגן, והעיקר שזה יהיה לה נוח, והעיקר שהיא תאהב את התיק, זה מה שחשוב. אז יש לה תיק של מיני מאוס. בסופו של דבר גם הבנות לגן, הן נשארות בצהרון, אז הן לא צריכות להביא איתן ארוחת צהריים כל יום, אבל לפעמים בבוקר אני שולחת איתן נשנוש, או הן צריכות בקבוק מים, הן צריכות החלפת בגדים תמיד טוב שיהיה, גרביים נקיות בחורף, אם נגיד זה יום גשום, מגפיים או נעליים, אז תמיד טוב שיש תיק. לא כל יום, אבל אנחנו שולחים תיק, בוא נגיד את האמת. ולגבי עמנואל, האמת שאת התיק הזה היה לנו, אני לא זוכרת, כאילו בא לי להגיד שאחת הצופות שלי הביאה לנו את זה במתנה, זה תיק של פוקס, אני לא קניתי את זה אבל, אני באמת חושבת שאחת הצופות הביאה את זה מתנה לבנות או משהו כזה, ופשוט לא השתמשנו בזה, זה נשאר חדש, אני אחת שאני שומרת דברים טוב, ושמרתי את זה, זה נראה לי איזה 4 שנים בערך בארון, ואני חושבת שזה לגמרי יכול להתאים עכשיו לעמנואל, אז זה יהיה התיק שלו לגן. כולם לוקחים בקבוק מים איתם, בין אם זה לגן או לבית ספר, ורציתי לתת לכם טיפ על בקבוקים, כי יש לי הרבה ניסיון וכבר יצא לי לקנות מלא בקבוקים כאלה. אל תקנו את הבקבוקים שהם יותר מדי מסובכים מבחינת המנגנון בפנים. זה גם סיוט לנקות וגם הם מתפרקים וקשה להרכיב אותם בחזרה. אני מוצאת שאת הבקבוקים מהסוג הזה, וזה סט שיש בסופר פארם, זה סט של לייף קידס, זה הסוג שאני הכי הכי אוהבת, גם הכי קל לנקות, הכי קל לפתוח למלא, והכי קל לילדים לשאוב, לפתוח ולשאוב, הם פשוט, כאילו, הכי פשוט, ממלאים כאן את המים, מבחינת חלקים לשטוף, יש כאן רק את זה שמתברג החוצה, את החלק העליון אני פותחת, אני יכולה ממש בקלות לנקות את האזור הזה, מחזירה את זה, הכי פשוט בעולם, הילדים פותחים, סוגרים, יכולים לשאוב טוב מאוד את המים, אז אני מאוד מאוד אוהבת את הבקבוקים מהסוג הזה, פחות את הבקבוקים מהסוג הזה, זה גם במקרה קניתי בסופר פארם, וזה נפתח ככה, זה מאוד חמוד, יש בפנים קש, ואני אגיד לכם מה, הקש עצמו, אפשר לראות שהוא מסיליקון, זה גמיש כזה, הוא סופר סופר מג'וייף בפנים, אני לא יודעת אם אתם יכולים לראות, כי מאוד מאוד קשה לנקות אותם. המנגנון הרבה יותר מסובך, זאת אומרת, מוציאים את הקש, ואז את כל הסיליקון הזה, את כל הגומי של הקש, צריך להרכיב בחזרה בפנים, ולהוציא את זה מפה, וזה ממש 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 מעצבן. כמו שאמרתי, בגלל שזה חלק מזה, נורא קשה לנקות את זה. אני פחות, כאילו עכשיו עם ניסיון, אני פחות הולכת לקנות סוגים כאלו, ואני למדתי באמת לחפש דברים עם מנגנונים קלים לניקוי. אז הסט הזה של Life Kids בהחלט סט ממש ממש מגניב, אז את כבר דיברנו על המים, אני אספר לכם רק על קופסה, הקופסה פשוטה, מחולקת, מאוד מאוד נוח, מספיק גדול, כדי לשים כאן סנדוויץ', לשים כאן ירקות, אהבתי נגיד שאחד יותר גדול מהשני, אז אם יש משהו קטן, נגיד סתם אתם רוצים לשלוח איזה עוגיה, אפשר לשים בקטן, ופה למלא את זה עם פירות וירקות. רציתי להראות לכם עוד דוגמה, זה בעיניי פשוט יקר מדי, אני לא קניתי את זה, קיבלנו את זה מתנה, זה מהחנות סוהו, זה מותג שקוראים לו מפל, מאוד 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 יפה, מאוד חמוד, אני חושבת שהסט הזה עולה איזה 100 שקל, בעיניי זה כאילו מוגזם ברמות, לא צריך להוציא כל כך הרבה כסף כמובן על גן, אבל מה שכן הוא מאוד מאוד איכותי ומאוד קל לפתוח, שזה גם חשוב לילדים, זה יוצא לגמרי, פה גם יש את זה שאפשר או להכניס פנימה אם רוצים כאילו שיהיה חלוקה, אפשר להוציא את זה אם לא רוצים את החלוקה, מאוד נוח לנקות, וגם הבקבוק מאוד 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 נוח לנקות, יש כפתור שפשוט לוחצים על הכפתור וזה פותח את הפייה, וכשהילד סיים הוא פשוט סוגר את הפייה, ומבחינת ניקוי
אין פה חלקים או משהו כזה, אז גם קצת יותר קל לנקות, אבל בעיניי יקר מדי, הילדים שלי מאבדים את הדברים האלה, הדברים האלה נהיים מג'ויפים נורא נורא מהר, ואני מוצאת שאני מחליפה אותם בתדירות גבוהה, ולכן אני ממליצה באמת לקנות דברים כאלה, כמו שאמרתי, לייף, מותגים כאלה, ולא להשקיע יותר מדי כסף, בעיניי זה הכי מיותר שיש. אם הילדים שלכם קצת יותר גדולים, ואתם כבר שולחים אותם ממש עם ארוחות של ממש, רציתי להראות לכם את שתי הקופסאות האלה של קטר, הם ממש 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 מגניבים וטובים. אני אראה לכם קודם את הקטן, הגדול זה אותו דבר פשוט בגדול, זה נפתח ככה, אז שום דבר כמובן לא ישפך. יש למעלה מין מגש, אז אם יש לכם משהו שאתם לא רוצים שיתרטב, נגיד סתם פירות וירקות, אתם יכולים לשים בפנים את הסנדוויץ' ואת הפירות וירקות מעל. אם יש לכם, אם אתם חותכים סלט נגיד, ואתם רוצים למלא את זה עם עלים ירוקים וכולי, ופה אפשר לשים את הרוטב, ופה יש לנו בעצם את הסכום, ואתם לא רוצים למשל להכניס כבר את העגבנייה, כי זה מרטיב את ה... את כל הסלט, ואז זה נהיה כזה מושי. אז אפשר לשים את זה פה, ואז רק בסוף כזה, אתם יודעים, להכניס ביחד ולערבב את הכל. אני ממש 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 אוהבת את הקופסאות האלה. סופר סופר איכותיות. וגם נגיד אתם רוצים לחמם משהו במיקרו, אז למעלה יש כפתור כזה, שאפשר לפתוח אותו, כדי שאתם שמים משהו במיקרו, העדים כזה יוצא. וכמו שאמרתי, כל כך אהבתי את זה, אז לקחתי גם אחד גדול יותר, שזה יהיה כמובן לשימוש שלי, כשאני יוצאת לימים ארוכים ואני רוצה להכין לעצמי סלט או משהו, אז אותו דבר, יש את המגש הזה למעלה, יש את, את האזור הגדול בפנים, את הסכום ואזור לרוטב או מה שלא תחליטו לשים, ממש ממש מעולה, כמובן שגם את כל מה שאני מראה עכשיו, אני מראה וממליצה רק על דברים שאפשר להכניס למדיח. כי מבחינתי, אם אי אפשר להכניס את זה למדיח, אני לא קונה. אז זהו, אמון, בהצלחה בשנת הלימודים החדשה. מקווה שנהנתם מהסרטון הזה. ואם כן, לא לשכוח ללחוץ לייק. אני אוהבת אתכם ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי!